ואנחנו עוברים עכשיו למצרים, שני הרוגים וארבעה פצועים מפיצוץ מכונית תופת באלכסנדריה, והכל לקראת הבחירות במצרים שתתקיימנה מחר. ואיתנו לקו צבי מזאל, חוקר מרכז ירושלמי, נציבור מדינה, לשעבר שגריר ישראל במצרים. בוקר טוב לך, שבוע טוב. בוקר טוב, שבוע טוב גדי. מה, יש מתח במצרים לקראת הבחירות? למרות הכל. כן, הרי התוצאות ידועות מראש. עד אחד, יש עדיין מתח. המתח נובע מכך שדאעש סיני החליט כמובן לשבש את הבחירות בכל מחיר שהוא התחיל אתמול, כאשר הוא פיצץ שיירה שבה נסע מפקד שירותי הביטחון של אזור הצפון באלכסנדריה. הוא לא הרג אותו, אבל נהרגו שני אנשים. זאת הכוונה של הארגון הזה, לשבש ולהפריע, וצריך לחכות ליום הבחירות מחר, לראות מה יקרה. עכשיו צריך מיד לומר שהצבא המצרי ושירותי הביטחון המצרים מוכנים. הם פרסו עשרות אלפי חיילים בתוך מצרים עצמה, בנוסף לעשרות אלפי חיילים שהם פרסו בסיני כבר החל מפברואר, כדי לנקות את צפון סיני, ולצערנו לא כל כך מצליחים. זה המצב ברגע זה, זה עגום קצת, אבל יש בחירות וצריך לעבור אותם שלום, כמו שאומרים. כן, אבל אצלנו, אתה יודע, תמיד שואלים את עצמנו, אתה יודע, וגם הנה אני ככה מקבל באוזנייה מהמפיק יוסף גבאי, אומר, מה הסוד לכך שהשלום עם מצרים מחזיק? מה הסוד? הסוד הוא, הסוד הוא שהסדת, ראינו הרי חילופים, סדת, מובארק, אחר כך ראינו מהאחים המוסלמים, עכשיו הסיסי, מה הסוד הגדול? תמיד, ברגע שסדאת קיבל את ההחלטה, והייתה החלטה אסטרטגית, כן? לנתק את היחסים עם הרוסים, ללכת למערב, וללכת למערב צריך לעבור דרך השלום עם ישראל, זאת החלטה אסטרטגית שהתקבלה ברמה האסטרטגית הגבוהה ביותר. זה לא אומר שהאינטלקטואלים המצרים אוהבים אותנו, או המסד המוסלמי אוהב אותנו, רוצה לשנות אותם משלום. לשנות את זה לא כדאי. הם זוכרים את חמש המלחמות בינינו, חמש מלחמות שבהם הם הופסו, ובעקבות זאת גם נהרסה הכלכלה המצרית. לזה הם לא רוצים לחזור בשום אופן, ועדיף להם שיהיה שלום. עכשיו נמצא שם גנרל סיסי, שאומנם הוא איש צבא, אבל הוא פועל בעיקר בתחום הכלכלי ועושה עבודה מצוינת. הוא עושה ניתוחים קרידים וקשים מאוד למצרים, הוא נהיה את המטבע, הוא לקח הלוואה בתנאים, קרן המטבע עולמי, וכל שישה חודשים הוא עובר ביקורת של הקרן, ועד עכשיו הדברים בסדר גמור. נכון שהמחירים עלו, כיוון שניוד מטבע, הכנסת מע"מ, ביטול סובסידיות, שיבשו את כל מערכת המחירים, והעם לא כך מבסוט. אבל באותה עת, עובדה היא, אין הפגנות רחוב נגדו, העם מבין, העם המסכן הזה, העני, מבין שסיסי עושה ניתוח קשה מאוד, בעייתי מאוד, וצריך לעבור את זה באיזושהי צורה בשלום. אז עכשיו הוא מצד שני, הוא איש צבא, נאמן למסורת הצבאית והמוסלמית, הוא מוסלמי אדוק דרך אגב, הוא לא אח מוסלמי, אבל הוא מוסלמי אדוק. אין לדבר פה על דמוקרטיה. המערב רוצה שתהיה דמוקרטיה במצרים. זה לא מתאים במזרח התיכון. נחכה עוד 100 שנה. אז תהיה דמוקרטיה. בינתיים, סיסי רוצה להיבחר, כי הוא רוצה להיבחר, כי הוא חושב שהוא עושה עבודה טובה. הצבא יחד איתו, חלק גדול של העם מבין את הבעיה, אז צריך ללכת איתו קדימה, כי אין מישהו אחר שיכול להחליף אותו. נכון, זה לא יפה, הוא סילק את כל המועמדים האפשריים מסביב, הוא הכניס כמה עיתונאים לבית סוהר, כל זה לא יפה, אני מודה ומתוודה, אבל זה דרך האסלאם הערבי. האסלאם הערבי לא מכיר את הדמוקרטיה. הערכים הם שונים לחלוטין. אנשים האלו חיו 1400 שנה על בסיס השריעה. אז לא משנים את זה בבת אחת. אז זה ישתנה במשך הזמן. אז בינתיים מה שצריך זה להציל את מצרים מבחינה כלכלית ומבחינה ביטחונית בצפון סיני, וגם אותנו באותה הזדמנות דרך אגב, כן? אז הנה, עברנו את סדאת. זה דרך המצב עכשיו לפני הבחירות. סדאת, מובארק, מורסי, אני אומר סדאת, מובארק, מורסי, אסיסי, ונקווה כמובן שהסכם השלום ימשיך להחזיק מעמד עם מצרים. שגריר ישראל לשעבר במצרים וחוקר מרכז ירושלים לענייני מדינה, ציבור ומדינה, צבי מזאל, אני מאוד מודה לך ומאחל לך חג שמח. תודה. בוקר טוב, חג שמח לכולנו. מדליקים אש, שעה אחת עם כל מה שבוער בבוקר.